איך מגדילים משמעותית את מחירות העסק? הייתם או התעניינתם בקורס מחירות אך כולם גנרים ולא עובדים? נמאס לכם להוציא אלפי שקלים על קורסים שחשבתם שיעזרו לכם למכור יותר רק כדי לגלות שהם בכלל לא מתאימים לעסק שלכם? מרגישים תקועים בלי לדעת איך ליישם את מה שלמדתם וליצור מערכת מחירות יעילה שתביא לכם יותר לקוחות? אל תדאגו, אתם לא לבד. רבים מבעלי העסקים עוברים בדיוק את אותם קשיים שאתם עוברים. החדשות הטובות זה שיש לי דרך אחרת. אני מציעה לכם קורס מחירות מותאם אישית שיעזרו לכם לבנות מערכת מחירות ייחודית שתתאים לצרכים הספציפיים של העסק שלכם. אם זה מעניין אתכם, תשאירו לי פרטים פה למטה ואנחנו ניצור איתכם קשר. הכי חשוב לי שתבינו שעושים את זה רק פעם אחת. אם בונים תשתית חזקה ויציבה של מערך מחירות מסודר כמו שצריך לעסק שלכם, אתם לא צריכים לחזור על זה 70 פעם. עושים את זה פעם אחת וזהו. אז תשאירו פרטים פה למטה ואני אצור איתכם קשר כמה שיותר מהר.